כשהייתי לפני שבועיים באילת, הרי אתם יודעים שברוך השם כמה אלה תלמידי בית ספר, שם היה בית ספר תיכון, חילוני לגמרי, לומדים שם למעלה מ2,000 תלמידים, 2,000 תלמידים. כשהייתי שם, דיברתי עם מוסר, היה חודש אלול, אז אמרתי דברי כיבושין, מה אומרים בחודש אלול? צריך לחזור בתשובה, צריך לדעת להאמין שהקדוש ברוך הוא כותב לכל אחד ואחד בימי ראש השנה וכיפור, 3 ספרים נפתחים, צדיקים נחתמים לאתר לשלום, רשעים להפך. כל זה אמרתי להם, מה שאמרו רבותינו. אבל הדברים האלה נדלקו בלבם, הם לא ויתרו. המנהל שלהם פושע, לא דת ולא דין, שום דבר. אני לא יודע איך עשה את הטעות הזאת והזמין אותי לתת את האדם. הם רצו להיכנס עוד כמה כיתות, הוא לא הכניס רק כיתה י"א וי"ב. ואחרי שגמרתי לדבר, עוד אני נמצא שם, אז עמד המנהל ודיבר חזיק טובה למי? לתלמידים. שהוא מאוד היה פוחד, היה חושש שיפסיקו אותי באמצע דבריי ויתריסו כנגדי ולא יהיה מכובד. אבל עכשיו ברוך השם עמדתם במבחן, אני מודה לכם שקבלתם את הרב יפה ושלום לכם. טוב, יפה, מה אכפת לי? שיודע להם. אבל זה לא נכון מה שהוא חשש, כי בחוץ עמדו כמה וכמה כיתות ורצו להיכנס ודפקו על הדלת, לא נתנו להם. לא יודע למה לא נתן להם, הוא לא אוהב את התורה הזאת. והנה, הפעם ברוך השם שהייתי שם, ציפיתי, הם שאלו, לא אני מטפל בזה, אני אלך אגיד לו, אני רוצה לבוא לבית ספר שלך, שיעשה לי טובות, אני לא צריך את הטובות שלו. אבל המועצה הדתית כיוצא, שאני אבוא עוד פעם, מדבר אותם, מחזק אותם ביהדות. הרבה מכשלות יש, באדם רוצה לחזור בתשובה, תקף יכול לחזור בתשובה, בפרט שלומד עם חברה כזאת, שרובם ככולם חילוניים. אבל הוא לא רוצה לענות. בקשו אותו פעם או שתיים, לא ענה להם, לא ענה עומרו. אבל ביום שהייתי שם, עשו עצרת גדולה, והיה שם למעלה 100,000 איש. והנה אלה התלמידים ששמעו שאני נמצא, הוא יכול להגביל אותם בתוך בית ספר, הוא יכול לשלוט עליהם בחוץ לבית ספר. הם הולכים באיזה מקום שירצו, אוכלים סמים, אוכלים בטיחים, מה? אז מה הוא יכול לעצור בעדם? לא יכול, מי יכול? אין לו מילה בדבר הזה. אבל אני הייתי בעצרת, הם באו, הם התמלאו, במפורט יוצא. 50, 60 איש, 70 איש, 80 איש, לא מניתי אותם. 50 בנות כבר נרשמו, לא באו שמה, הם כבר פה בהר נוף, יש נווט ירושלים. אלה חזרו בתשובה שלמה, יותר לא המשיכו שמה, הפסיקו ללכת שמה. אולי בשביל זה המנהל הפעם לא רצה, אחר כך ירוקנו לו את הבית ספר שלו. כן, כמו שאמרתי שמה. אבל הפעם, הלוא היה מזה נולד ויכוחים בין התלמידים ובין ההורים שלהם. ההורים שלהם, יכול להיות, אני רק משער, שהם כשחזרו בתשובה, ברוך השם, כמה מהם, שהלכו בדרך תורה. כשאני עזבתי את המקום שם, זה היה חצי אלול. אבל כשהם שמעו את הדברים, הלכו לחפש איפה יש סליחות בכל לילה. היו הולכים, יש שם קבוצה של אורח חיים, שעושים סליחות בכל לילה. אבל עושים את זה בחצות. והם היו הולכים ערב, לא הולכים הביתה ראשון, עד שיש 1:30 גומרים את הסליחות, ואחר כך. כאלה נקשרו בעבותות אהבה. אבל לא היו מכבדים את ההורים שלהם. הם לא יודעים מלאכות, למדו הרמב"ם, מסכנים איפה יודעים. כן, לא היו מכבדים את ההורים שלהם. רואים ההורים שלהם, מה יש להם בשבת? יש טלוויזיה ומכוניות, ועל הים לקחו 250 מכות. מה, יש להם תורה? יש להם דת, דין? שום דבר. לכן, בתקל גברתה בעיניה. וזה הכביד הדבר יותר. כאב להם. אלה הילדים שלנו, פתאום, עכשיו, כוחנו לנוכרים. עזבים אותם ומזלזלים בהם. ואני שמעתי את הדברים האלה. אז כשהופעתי שם, בעצרת הזאת, דיברתי במיוחד על הנושא הזה. אני רוצה לומר לכם,
דיברתי איתם בכבוד גדול, אני לא מזלזל בשום אדם. אתה לא יודע מה יצמח מהאנשים האלה. ואמרתי להם, רבותיי, תדעו, כך וכך כתב הרמב"ם. הפוסק הכי גדול שמקובל עלינו זה הרמב"ם. וגם מרן בשולחן ערוך, העתיק מנה דברי הרמב"ם. אפילו אביו רשע מכבדו ומתיירא ממנו. כמו שכתוב בתורה, איש אמו ואביו תיראו. אז אמרתי להם, זה לשונו של הרמב"ם. אני לא פוסק לכם מלבי. כל אחד צריך לדעת. נכון שהוא זכה ברוך השם, והבין את עקרי היהדות, ומשתדל לקיים את המצוות, אבל פי זה לא הותר להם לזלזל חס ושלום בהורים. צריך לכבד אותם, צריך להתיירא מהם, לעשות להם מלוא הכבוד. ובעזרת השם יבוא זמן שגם הם יחזרו בתשובה. כשבאו אלה, באו גם ההורים שלהם. לראות מה אני מטיף להם. אבל כששמעו את הדברים האלה, לא יכלו להבליג. התחילו, איזה כפיים שערות? ההורים. דבר, לכבודם. אז על זה ראו שזה לא מתנגש עם השקפה שלהם, עם ביניהם. זה לחוד, זה לחוד. הם התחילו הם לכבד גם כן את הבנים שלהם. כן, התנהגו בסדר. כי על ידי השנאה, חס ושלום, יכולים להפריע להם. על זה כך, לא מרשה לו שעשה קידוש, לא מרשה לו שעשה כך. כל הדברים האלה נותנים את אותותיהם, כשהבן מכבד, למרות הכל. לי יש השקפת עולם אחרת מאשר אתה יש לך. וכשהוא עושה את הדברים, רואה אבא שלו הוא נאמן, לפי דעתו, לפי רוחו. מה יכול לחוף עליו? דמוקרטיה זה רק הצדדים? דמוקרטיה בשביל כל הצדדים. ולכן הם שמחו מאוד. שמעתי גם תגובות אחרי זה, שמאוד שמחו על הדבר הזה. לתיקה, בשביל שיחזרו בתשובה או לא יחזרו בתשובה. דין זה דין, הלכה זה הלכה. ומרן פוסק לנו הלכה, לא אומר יותר טוב, עצה טובה, לא, זה הלכה. ואפילו אביו רשע חייב לכבדו לתאר ממנו. אבל האשכנזים לא כך. הרמה פוסק לא חייב. למה אביו לא עושה רצונו של מקום, לא צריך לכבד אותו. פטור לכבד אותו. אני יודע, אמרתי, הם אשכנזים ספרדים. יש לי דעת מרן, זה מקובל עליי, גמרנו, אני צריך לספר להם את כל המחלוקות של הפוסקים. מה נעשו גדולי העולם שאני צריך לספר להם כל המחלוקות שבעולם? לא, אני צריך לומר להם דעתו של מרן, שאנחנו הולכים אחריו. וזה האמת. לכן אמרתי להם את זה, ברוך השם. לכן אני אומר, כשאדם עומד לפני אביו כיוצא, זה מכבד את הקדוש ברוך הוא כביכול. על ידי שאתה כאן מכבד את אבא שלך, הוא אחד השותפים, 3 שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נותן בו את הנשמה, את העיקר. אם לוקח הקדוש ברוך הוא את החלק שלו, מה נשאר? גופה מתה. מה זה שווה? שלא שווה כלום. העיקר הקדוש ברוך הוא. כשאתה מכבד אחד ההורים, אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא. שהוא צווה אותנו על כבד את אביך ואת אמך, ואיש אמו ואביו תיראו. צריך אדם להיות זהיר בכבוד ההורים. כמו שאמרתי, אין לו שיעור כמעט, העניין המצווה הזאת,